ביום שישי האחרון היה לי ידיעות אחרונות הישג עיתונאי, ראיון ראשון עם בני גנץ. אלא שההישג מרשים פחות כשקוראים איך על פני 8,000 מילה מתאמצים המראיינים, המרואיין והעיתון לא להגיד שום דבר. כשגנץ נשאל בראיון האם הוא חושב שצריך לפנות את אלי וקדומים, הוא עונה, אני לא חושב שאני צריך מראש לדבר בצורה יותר מדי מפורטת על מה שאני חושב ועל מה שאני לא חושב. אני כן יכול להגיד לך מה מושך אותי. מושך אותי ש-90% מהאנשים יסכימו על 90% מהדברים. מה? זאת רק דוגמה אחת. יש עוד הרבה. כשמראיינים שואלים, תעשה גוש חוסם עם הערבים? גנץ עונה, אני נכנס לאוטו, נוסע מפה 6 דקות, אוכל ומתדלק בכפר קאסם. כשהם שואלים, מה תעשה עם חוק הלאום? גנץ עונה, חוק הלאום הוא חוק שחוקק. כשהם שואלים, יש לך משהו להגיד לצעירים? עונה גנץ, אני פה בשבילכם. ובתשובה לשאלה האם תעשה מהלך הצדדי, עונה גנץ, אעשה משהו קונסטרוקטיבי. לדעתי זאת הפעם היחידה שהמילה הזאת הודפסה בידיעות אחרונות. בידיעות אחרונות עובדים עיתונאים ועורכים מהטובים בארץ. הם יודעים את הכללים הבסיסיים בכתיבה עיתונאית, למשל, מרואיינים צריכים לענות על שאלות. הם צריכים להגיד משהו שיש לו משמעות. לא משמעות מאוהרת, לא משמעות פילוסופית, משמעות קונקרטית שכל אחד יכול להבין. זה מה שמרואיין מתבקש לתת עבור החשיפה שהוא מקבל מהעיתון. אבל עיתוני ידיעות אחרונות לא נשלחו לראיין את בני גנץ. מי שנשלח הוא שלמה ארצי, יחד עם חנוך דאום שנראה שעשה כמיטב יכולתו. וזה אולי נשמע דומה, כי גם ארצי הוא כותב, כותב נפלא, והוא גם סמל ישראלי, וזה העיתון של המדינה. הכל נשמע נהדר. אבל זה לא. כתבה בעיתון היא לא הרהור שתפקידו להצית את הדמיון של הקורא. במקום להתעקש עם גנץ על תשובות, המראיינים מאפשרים לו להתחמק עם תגובות עמומות ולשמור על דימויו כאייקון לאומי. זה חשוב, כי התפקיד הכי בסיסי של התקשורת במערכת בחירות הוא לספק לנו מידע שיעזור לנו להחליט למי להצביע. לא איזה ספר המועמד הכי אוהב, לא מה הוא חושב על אהבה. מה האידיאולוגיה שלו? וכשמרואיין שרץ לראשות ממשלה ועוד כזה שאנחנו לא יודעים עליו הרבה, אומר בריאיון אעשה משהו קונסטרוקטיבי. עיתונאי צריך לשאול, מה בדיוק?